סופג את בעידן רוני לוי, ומי שמפקיע הוא שחקן של רוני לוי, חתם אל חמיד. שעה של כדורגל כאן בסמי אופר. הדרבי מקבל תפנית, נראה אם הפועל תגיב. שרים ביציעים, השחקנים מנסים לרקוד על המגרש, אבל דין דוד לא משתלט על הכדור הזה, אבל עכשיו הקבוצה של בחר יכולה להיות הרבה יותר רגועה. פיצוח מוסד. שיחקה נגד השעון, היא עלתה לא כמו שבדרך כלל מחצית שנייה. משחק מאוד מפוזר, אבל בסוף צריך גם טיפה מזל.